וימלא אותו רוח אלוהים בחוכמה, בתבונה ובדעת ובכל מלאכה. בחוכמה שכבר הייתה בו חוכמה. כתוב וימלא אותו רוח אלוהים בחוכמה. וימלא אותו פירושו של דבר שהיה בו, רק הוא מילא אותו. היה כבר. שכבר הייתה בו חוכמה. ללמדך שאין הקדוש ברוך הוא ממלא חוכמה, אלא למי שיש בו כבר. מטרונה אחת שאלה את רבי יוסף בר חלפתא. אצלנו אומרים רבי יוסף בר חלפתא. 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 מהו שכתב? יהב חוכמתה לחכימין. לטיפשים היה צריך לומר. הקדוש ברוך הוא נותן חוכמה לחכמים. לטיפשים היה צריך לומר. אמר לה ביתי, אם יבואו אצלך שניים, אחד עני ואחד עשיר, והם צריכים ללוות ממך ממון, לאיזה מהם אנת מלווה? אמרה לו, לעשיר. אמר לה, ולמה? אמרה לו, שאם יחסר, יהיה לו ממון שיפרע, אבל עני, אם יאבד מעותי, מאיכן יפרע? אמר לה, ישמעו אוזנייך, מה שפיך מדבר. כך, אם הקדוש ברוך הוא נותן חוכמה לטיפשין, היו יושבים בבתי כיסאות, ובמבואות המתונפות, ובבתי מרחצאות, אלא נתנה הקדוש ברוך הוא לחכמים, שיהיו יושבים בישיבת זקנים, בבתי כנסיות, ובבתי מדרשות, ועוסקים בה. עד כאן תנחומה ויקל בית. לכאורה קשה להבין את המשל שהמשילה. בפסוק נאמר יהב חוכמתה. לשון נתינה, לא לשון הלוואה. וכאשר יבואו באמת עני ועשיר לבקש נדבה או מתנה, בוודאי שצריך להעדיף את העני על פני העשיר. אלא שאת זה גופה הסביל הרבי יוסף בר חלפתא, שעצם שאלתה היא טעות, כי משאלתה נראה כי מה שנותנים לאדם חוכמה, הרי זה בדרך מתנה. דהיינו להנעת עצמו של האדם, קיבל מתנה, יעשה מה שהוא רוצה. על זה הסביר לה לא. את החוכמה נותנים בתור הלוואה, שיצטרכו להחזיר ולשלם. כלומר, להשתמש בחוכמה במקום הראוי, בבתי כנסיות, בבתי מדרשות, כלשון המדרש. מדהים. אין חוכמה מתנה, הלוואה. תחזיר. קיבלת? תחזיר. תפרע. במה אני פורע? שאני משתמש בה למה שהיא ניתנה. ולא נתנו לך כך, תעשה שטויות והבלים איתה. כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו, לא בראו אלא לכבודו. אבל הטפשים חושבים שכל מה שנותנים להם הוא רק להנעת עצמן. ואם הקדוש ברוך הוא היה נותן חוכמה לטפשים, היו יושבים בבתי הכיסאות ובמבואות המתונפות, אלא נתנה הקדוש ברוך הוא לחכמים, שיהיו יושבים בישיבת זקנים, זקנים זה חכמים. אין זקן, אלא זה שקנה חוכמה. בישיבת זקנים בבתי כנסיות או בתי מדרשות, עוסקים בה. לכך כתיב, ואמלא אותו רוח אלוהים בחוכמה. משמע שקודם גם כן היה בו, אלא שלא היה מלא. ועכשיו הוא ממלא אותו. ואנו לומדים מזה, כי אי אפשר למסור בשום אופן את החוכמה לטיפשים, שכן השתמשו בה שלא במקומות הראויים, כמו שרואים בזמננו,
שהחכמים שסרו מדרך התורה, מאמינים רק בכוחי ועוצם ידי, ובחוכמתם הביאו משחיתים כאלה, והמציאו משחיתים כאלה, שיש בכוחם להחריב את העולם בזמן קצר. והגם שמן השפה ולחוץ הם אומרים שכוונתם כמובן לתקן ולשפר את העולם, אנרגיה גרעינית, כאילו זה פיצוחים לשבת. אולם זה לא יועיל כלום, שכן אי אפשר להם להרהר, אלא במקומות המתונפים. כל החוכמה שלהם זה למקומות המתונפים. איך לפוצץ את העולם, איך לנצח, איך להחריב, איך ל... הכל זה מקומות מתונפים. אין להם דבר כזה, ישיבת זקנים, חכמים, שהכל באמת זה רק להועיל, תקן עולם במלכות שדי. וכך הוא גם אצל בן תורה. בן תורה צריך שיהיה לו יסוד נאמן. איך אומר הרמב״ם בפתיחת ספרו, ספר המדע? יסוד היסודות ועמוד החוכמות לדע, שיש שם מצוי ראשון ממציא לכל נמצא. יסוד היסודות ועמוד החוכמות, צריך שדבר יהיה לו יסוד נאמן. בניין עומד על יסודות. מה יסוד הנאמן של בן תורה? צריך שיהיה לו יסוד נאמן, כמו שאמרו זיכרונם לברכה, כל שיראת חטאו קודמת לחוכמתו, זה היסוד הנאמן. חוכמתו מתקיימת, אבל אם זה לא בנוי על יסוד של יראת שמיים, חבל שעלית, לא שווה שום דבר. בלעדי זאת הוא עלול להשתמש בחוכמתו שלא במקום הראוי. ואכן יש מאנשי ההמון האומרים כי הם רוצים שבניהם ילמדו כמה שנים בישיבה, שכן יחדדו את שכלם, וזה יועיל להם אחר כך בענייני העולם. זאת אומרת, הוא אומר, זה טוב שהבן שלי ילמד בישיבה. כמה שנים ככה יתחדד, יצא לשוק העולם, ואז הוא יראה להם מה זה. על זה המלצתי לאחד שנכנס לישיבה, ולקח כמה מסכתות, והניחן זו על גב זו. אחר כך הניח עליהם ראשונים ואחרונים ופוסקים, כולם על השולחן, ערימה שלמה של ספרים. וכך טעו כולם, כי סברו שהוא תלמיד חכם מופלג, ועכשיו הוא הולך לנתח איזו סוגיה עמוקה, הוא הולך ללמוד עם כל הספרים האלה. אך מה נדהמו שראו שעמד ברגליו על כל הערימה, כדי שיוכל להגיע למקום גבוה בארון, לטול משם דבר מה, כי לא היה לו סולם לעלות. כך ממש, כשמנצלים את ידיעת התורה לדבר שבחולין, בעת שתכלית כל הבריאה היא רק בשביל התורה, כמו שנאמר, אם לא בריתי יומם בלילה. זה נקרא לדרוך על כל הספרים, בשביל להעפיל, לקחת סנדוויץ' למעלה. אז מי שלומד בישיבה כמה שנים בשביל לחדד את השכל לצאת לשוק העולם, זה מהרהר במבואות המתונפות גם בשעה שהוא נמצא בפנים. ועוד יש להעיר במה שכתוב, וימלא אותו רוח אלוהים. למה היה צריך כל כך רוח אלוהים בשביל עשיית הכלים? הלא די בחוכמה ואומנות בעשיית הכלים. אתה בי אומן, מבין, וגמרנו. מה צריך רוח אלוהים בשביל לעשות במלאכה? וכן מה שדרשו חכמים זכרונם ברכה, ראו, קרא אדוני בשם בצלאל בן אורי בן חור. מה רע להזכיר פה את חור? אלא בשעה שביקשו ישראל לעבוד עבודה זרה, נתן נפשו על הקדוש ברוך הוא ולא הניחן. מסר נפש, לא תעשו עגל. אמרו לא נעשה, הרגו אותו. אבל הוא מסר את נפשו. עמדו והרגו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, חייך,
שאני פורע לך. כל בנים היוצאים ממך, אני מגדלם עם שם טוב בעולם. על זה נאמר, ראו, קרא אדוני בשם בצלאל בן אורי בן חור. זה הבן של חור, כמו שהבטחתי. אני אגדל את שמם בעולם. אתה עשית לגדל שמי בעולם? אתה קידשת את שמי בעולם? אני אפרסם את שמך בעולם. אז רואים, למה היה בצלאל זקוק לזכות אבות ומסירות נפשם? ולא היה די בחוכמה בלבד. מזה רואים כי קיים הבדל גדול בין חוכמת התורה לבין חוכמת העולם. בחוכמת העולם לא משנה מניין נובע מקור החוכמה. העיקר שיש לאדם חוכמה. אולם בחוכמת התורה אמרו חכמים זכרונם לברכה. אם הרב דומה למלאך השם צבאות, תורה יבקשו מפיו, ואם לאו, אל יבקשו תורה מפיו. וכן נאמר אצל דואג מהחיתופל. דלא אבסל כלהו שמעת עלי בדיל כתב, וכתיב סוד השם ליראיו. למה לא הצליחו לכוון לעמיתה של תורה? למה? כי סוד השם ליראיו דווקא. מי שיש לו יראת שמיים זוכה להבין בסוד השם ולעמוד על המיטה של התורה. מי שלא, לא יכול לכוון. הם היו דורשים 400 הלכות במגדל הפורח באוויר, ואף אחת לא הייתה מכוונת להמיטה של תורה. זאת אומרת, הם היו חכמים גדולים מאוד מאוד מאוד, אבל לא שווה שום דבר מכל מה שהם לומדים. וגם אין להם חלק לעולם הבא בסופו של עניין. וכן אמרו בגמרא, ואמר רבא, רבותא למבעי בעיה, רחמנא ליבא בעיה. מה זה קשה? להקשות קושיות? זה לא קשה. צריך לב, הקדוש ברוך הוא מחפש לב. ליבא בעיה, הוא רוצה את הלב שלך, יש לך לב? לא אם אתה יודע להקשות קושיות. לב יש? בואו נבדוק את הלב. מה יש בפנים? מה המטרה של כל הלימוד? מה קורה שם? יש יראת שמיים? יש את היסוד הנאמן? או שאין שם את זה? זה מה שאמר הכתוב. ראו קרא אדוני בשם בצלאל בן אורי בן חור. ללמוד מכאן כי חוכמתו נבעה ממקור נאמן. ממסירות נפשו של חור. בכל שירת חטאו קודמת לחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. אז בדומה לזה, שראינו שהקדוש ברוך הוא הבטיח לו, לחור, חייך, שכל בנים היוצאים ממך, אני מגדלם, הם שם טוב בעולם, אין שום פעולה שיעשה יהודי בעולם, אפילו שהיא לא מפורסמת ולא נודעת, שהקדוש ברוך הוא לא ישלם לו כפי מידתו, בכפלי כפליים לאין שיעור, בכפלי כפליים לאין שיעור, בכפלי כפליים לאין שיעור. יהושע בן נון, לא הרבה יודעים על האישיות של יהושע בן נון, שהיה מנהיג אחרי משה רבנו. לא הרבה יודעים את זה בחלק שאני אגיד עכשיו. יהושע בן נון נבחר להיות המנהיג אחרי משה רבנו. החכמים אמרו שההפרש ביניהם, שמשה כפני חמה, יהושע כפני לבנה. מה זה אומר? זה אומר שיהושע לית למדילה כלום. אין לו כלום חוץ ממה שריבו לימדו. כמו שהלבנה מקבלת אור מן השמש, ואם לא היא חשוכה. שאין בה כלום, שום אור. זה היה הפרש. משה, שמש, והוא רק לבנה, השתקפות. זה הכל. זאת אומרת, ההפרש הוא עצום. אתה רגיל למשה רבנו, ופתאום בא לך, מה זה? ועוד היו יותר גדולים ממנו,
6,604 יותר צדיקים, יותר חכמים, יותר נבונים, יותר. כי הוא היה משרי החמישי. והוא נמנה חמישי ברשימה לפי סדר החשיבות שלהם. ויש עוד שרי מאות, ויש עוד שרי אלפים שהיו מעל. ובכל אופן הוא נבחר. טוב, עכשיו הסכימו הזקנים לקבל אותו רק בתנאי שבאמת הוא יעמוד בקריטריונים. למה הולכת להיות פה נפילה? כנראה, לך תדע מה יהיה פה. מה הכירו בו? שהוא מסדר את הספסלים, מסדר את המחצלאות, מסדר את הזה. נכון שהוא היה צמוד למשה רבנו כל הזמן וכו' וכו'. יש אפילו מקום שכתוב שהוא לא היה בן תורה. צריך להבין את זה. אבל הם היו מזלזלים בו קצת. מכל מקום, התנאי היה שהוא היא באמת, השם יהיה עמו. אם השם לא יהיה עמו, חבל לך על הזמן. 3 ימים אחרי שהוא נבחר, היה פדיחה פדיחה. נכנסים לארץ, והוא נותן הוראה שכל מי שנמצא בארץ צריך לדעת. מי שיוצא מארץ יישאר חי. מי שנשאר בארץ צריך לקבל מרדות ואת עולם של ישראל ולהיות עבד ולשלם מיסים וכו'. מי שלא יילחם, אנחנו מוחקים אותו לא תחיה כל נשמה. הגרגשי פנה לאפריקה בניצל. הגבעונים שהיו משבעה עממים באו ברמאות. וקרתו איתו ברית. עבודה בעיניים. בקיצורו של דבר, קרתו איתו ברית, ואחרי שקרתו איתו ברית, התברר שהייתה טעות פה, שהפילו אותו בפח. הפילו אותו בפח. נו, אז זה היה עכשיו שבועת טעות. הוא נשבע להם שלא ייגע בהם וזה וכו', והוא גם קראת ברית שהוא ישמור עליהם אם יבואו עליהם וכו' וכו'. הסכמים. נו, ומה קרה? התברר זה טעות, שבועת טעות, אפשר להפר אותה, אין לה קיום. באים אליו ואומרים לו, תשמע, יש פה... הוא אומר, אני לא מפר את השבועה. אבל זה שקר, הם רמאים. אני לא מפר את השבועה. למה אתה לא מפר את השבועה? יהיה חילול השם. מה חילול השם? יגידו שמזלזלים בשם השם, בשבילהם שם השם לא מעניין, נשבעים בשמו, ואחר כך מפרים את הכל. יהיה חילול השם. והוא לא מוכן. זהו. אבל אתה יודע מה יכול להיות עכשיו? תעוף מהכיסא מהר. מה זה? זה מנהיג, על היום הראשון כמו שאומרים, אתה עושה פדיחות כאלה, לא בודק, לא מברר כמו שצריך וכו' וכו'. וגם שעל פי דין אתה פטור בכלל מכל השבועה והכל ואתה... זאת אומרת, הוא גם לא היה אכפת לו אם יעיפו אותו מהתפקיד ויעשו ככה וככה וככה, הוא לא יחלל את השם. הוא לא יחלל, לא ייתן יד לחילול השם. איזה חילול השם? שהגויים יאמרו שאנחנו מזלזלים בשמו הגדול. טוב, זה עבר. עבר. אחרי שנים, באו על הגבעונים למלחמה, והם שלחו אליו, ואמרו לו, יש ברית, בוא תציל אותנו. אנחנו מותקפים. נו, אז הוא יכול לעשות להם, חפשו את החברים שלכם. אתם מגיע לכם כליון, וברוך השם, השם שלח את מי שיחלה אתכם. הוא לוקח מבני ישראל לוחמים למלחמה, ללחם. תאר לך שקמות לו 4 אמהות. ואומרות לו, מה זה? אתה רוצה לגמור את הילדים שלנו בלבנון? אצל גבעונים? מה זה? אתה בכלל לא חיה במלחמה הזאת. מה אתה לוקח? מה אתה מתנדב? זה ילדים שלנו, איך אתה לוקח אותם? איך אתה עושה את זה?
שאילתה בכנסת. הוא אומר, יהיה חילול השם, יגידו שאני לא עומד בהתחייבות, ואנחנו מבזים את שמו הגדול. יהיה חילול השם, היהודים חתמו, נשבעו, הבטיחו, אמרו, הנה הגיע שעת המבחן, לא מקיימים. חילול השם. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה דאגת לשמי, אני אדאג לשמך. שמש בגבעון דום, ירח בעמק הילון, החזיר לו הקדוש ברוך הוא שהתפרסם שמו בכל העולם כולו. אתה דאגת לשמי, אני אדאג לשם שלך. ככה הקדוש ברוך הוא מתנהג. נראה לאדם שהוא הולך להפסיד, הוא עושה מהלך מוטעה, מהלך שגוי. שום דבר. למה הלכת? לשמי. אני אטפל בעיני, אל תדאג. יגיע הרגע ואני אפרסם את שמך בכל העולם כולו. ככה עובד אצל הקדוש ברוך הוא. העולם יכול להגיד איזה טעות פטלית, מה אתה עושה? אתה תאבד את המשרה, אתה תאבד את השם, אתה תאבד את הכל. חריט. מי שיש לו יראת שמיים ודואג לכבודו של השם יתברך, לא מעניין אותו חשבונות של אנשים. לא אכפת לו להפסיד הכל. מה זה להפסיד? אני עם השם, אכפת לי להפסיד. מי אני מפסיד? מה מפסידים פה? הפסד אחד יש. את השם אם הפסדת, הפסדת הכל. עוד אמרו חכמים, זכרונם רחם, על הפסוק, עצי שיטים עומדים. למה נאמר עצי שיטים עומדים? אכפת לנו עומדים, שוכבים? תלמוד לומר, שמה תאמר, עבד סברם ובטל סיכויין. תלמוד לומר, עצי שיטים עומדים, שעומדים לעולם ולעולמי עולמים. אלה עצי שיטים שיעמדו לעולם ולעולמי עולמים. הספורנו אומר, כל אחד מחלקי המשכן הכתובים, כל אחד מהם, מכל חלקי המשכן, לא נפסדו. ולא נפל דבר מהם ביד האויבים. הפך מה שקרה למקדש שלמה וחיליו. שזה היה בחורבן בית ראשון על ידי נבוזראדן. וסיפר מעלות זה המשכן, שבשבילם היה ראוי להיות נצחי, ושלא ליפול ביד אויבים. כי הכל נעשה מהלב, נדיב ליבו, שנשאו ליבו, כי זה היה לשמי גמור, אם זה לא היה לשמי בפרט אחד, לא היה מתקיים, לא שורה שכינה, לא שום דבר. בפרט אחד אם לא היה מכוון. לכן כתוב 14 פעם כאשר ציווה השם, כאשר ציווה השם. הכל עשו בדיוק כמו שציווה השם. ראשונה, שהיה משכן העדות, שהיו בו לוחות העדות. שנייה, בצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה, שהיו ראשי אומני מלאכת המשכן בחיליו, מיוחסים, היה להם ייחוס וצדיקים שבדור. ולכן שרתה שכינה במעשה ידיהם, ולא נפל ביד אויבים. אבל מקדש שלמה, שהיו עושים המלאכה בו מצור, גויים, גויים. אף על פי ששרתה בו שכינה, נפסדו חלקיו. והוא צריך לחזק את בדק הבית מדי פעם, היה מתמוטט פה, מתמוטט שם, היה צריך חיזוק, ונפל בסוף הכל ביד אויבים. הוא אשר אמרנו, שחוכמה ואומנות לבד אין להם קיום, כמו שמצינו במקדש שלמה, שהיו אנשי צור עושי המלאכה. ורק שהחוכמה נובעת ממקור נאמן, יש לה קיום כמו המשכן. לכן אמרנו שהתרגום של רבי יונתן בן עוזיאל על הפסוק,
הבל הבלים, אמר קהלת. הבל הבלים, הכל הבל, התרגום אומר שמה, ששלמה המלך כשראה ברוח נבואה, שעתידה להתחלק, מלכות רחבעם בנו עם ירבעם בן נבט, ושעתיד להחרב בית המקדש, שבנה הוא ודוד אביו, אמר כל דן הבלו, הכל הבל. גם מה שהוא בנה את בית המקדש, לא היה לו קיום, הכל הבל. הוא לא נשאר נצחי. כי בשביל שישאר נצחי, צריך כוונת הלב, צריך שהבונים שיבנו אותו יהיו יהודים, וצריך מתנדבים מכל הלב. אז יש לזה קיום. הוא אשר אמרנו, שחוכמה ואומנות לבד אין להם קיום. כמו שמצינו במקדש שלמה, שהיו אנשי צור עושה המלאכה. ורק שהחוכמה נובעת ממקור נאמן, יש לה קיום כמו המשכן. וכן אצל כל בן תורה. אם תהיה כוונתו רצויה, אין לו לפחד ולחשוש כלל, כי בוודאי יהיו מעשיו נצחיים. אני חוזר על זה, וכן אצל כל בן תורה. אם תהיה כוונתו רצויה, אין לו לפחד ולחשוש כלל מכל הוויות העולם, כי בוודאי יהיו מעשיו נצחיים. ואני שמח לבשר אתכם בשורה חשובה. אתמול היו פה שניים מן האומנים שעזרו בהתנדבות במשך תקופה, פה חודשים רבים, עד היום הם עוזרים, כולל הלילה, כולל אתמול. ודיברתי על ליבם, שצריך לפתוח בשם, הקדוש ברוך הוא יכול לעשות נפלאות, כולה וכולה, מוזן את הכל, כולה וכולה. ובסוף אמרתי לאחד מהם, תשמע, אם תשמע לי, ותקבל על עצמך מה שאני אומר, אני מבטיח לך שאתה תעשיר ותהיה גם חכם. מה ההצעה? אמרתי לו, אתה תעבוד שבוע ימים, ואתה תעבוד ואתה תלמד שבוע ימים. אחר כך אתה תעבוד שבוע ימים, ואחר כך אתה תלמד שבוע ימים. זהו. שבוע שבוע. כמו הטבחים בצהל. קיצור, אם אתה עושה כך, אתה מסכים או לא? אמר מסכים, תן תקיעת כף, תקענו כף, זהו. אז הוא עכשיו יש לו שבוע לסיים עבודה, אחרי זה שבוע הוא ילמד פה, אחרי זה הוא ילך לעבודה, הקדוש ברוך הוא נותן את המזונות, הוא יכול לדחוס אותם בשבועיים, לא צריך לעבוד חודש. בלי שום בעיה הוא ידחס לו אותם, אין עבודות עם המשך, תמיד. אני בסוף שבוע נוסע לחול, אני חוזר רק בעוד 8 ימים. ואז אני אמשיך את העבודה אם נשאר משהו. מי שנוסע לחול, הוא יוותר על נסיעה לחול. אנחנו נוסעים לחוץ לארץ, לעולמות העליונים, שבוע ימים, שלום. עכשיו יש לו פרטנר שהוא עובד איתו גם. מה איתך? אני אומר לו. אתה מסכים? אמר כן. תן יד, תקיעת יד. שני עשירים, שני חכמים. יפה או לא יפה? ומה כתוב פה? כתוב פה וכן אצל בן תורה, כל בן תורה. אם תהיה כוונתו רצויה, אין לו לפחד ולחשוש כלל, כי בוודאי יהיו מעשיו נצחיים. אמן. רבי חנניה אומר השם.